título La llave de España. ¿Quién tiene la llave de España, Vesna? Pues la llave de España es una larga historia, un cuento largo, porque esta canción dice y nos cuenta todo el deseo, toda la ansiedad que tenían y tienen los sefardí del todo el mundo, y dicen, cuando tenían que marcharse de aquí, llevaron las llaves de las casas, de las sinagogas, pensando y tenían deseo a volver y tener sus casas otra vez aquí. Estupenda, sin duda. La llave de España, Vesna Muchas Dosem. gracias. וסנה דוסן. Gracias. כן, זאת הייתה וסנה דוסן עם המפתח שהבאנו מאספניה. את מהלך ההרצאה אנחנו נלווה בעוד שני שירים. ערב טוב לכל שוחרי תרבות הלדינו, ברוכים הבאים למפגשנו השני בסדרה אומנות ותרבות חזותית במורשת יהדות ספרד. המרצה שלנו לסדרה הזו הוא מר שלום צבר, פרופסור אמריטוס לאומנות יהודית ופולקלור
מהאוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור צבר עוסק באמנות ותרבות יהודית, חוקר חומרים, מנהגים ומגיה של קהילות יהודיות באירופה ובארצות אסלאם. גם סדרה זו היא תוצאה של שיתוף פעולה בין הרשות הלאומית לתרבות הלדינו לבין החוג לשימור וקידום תרבות הלדינו, ומוגשת לכם באהבה. הרצאה היום תעסוק באמנות יהודית בתקופה הרומית, המוסלמית והנוצרית בספרד, ותימשך כשעה. בסיומה נפתח את המיקרופונים כך שתוכלו לשאול שאלות. בפתח הדברים אני מזמין את פרופסור תמר אלכסנדר, יושבת ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לברך את המפגש. בבקשה תמר. ערב טוב, ברוכים הבאים. אני מחודש לחודש מחכה להרצאות האלה. אז זאת ההרצאה השנייה. התחלנו בפעם הקודמת מההתחלה לגמרי. התחלנו בשאלה מתי הגיעו היהודים לספרד, ולמדנו מפרופסור צבר שהם, על פי הדימוי העצמי שלהם, הגיעו מאוד מוקדם, הגיעו עוד לפני הצליבה של ישו, ולמדנו על הדימוי העצמי המאוד גבוה, שהם חושבים עצמם מתייחסים לבית דוד. אנחנו מתקדמים עם הזמן וההרצאות, ועוד 200 שנה אנחנו גם נעזוב את ספרד, ונשמע הרצאות על האומנות בקהילות השונות בתפוצה הספרדית. היום אנחנו עדיין נשארים בספרד, והמרצה חושב לרוץ, אני לא יודעת איך הוא יעשה את זה, על 1,000 שנה, משנת 300 עד 1,300. אני רוצה, ואתם ראיתם בשיר אפילו, בשיר הפתיחה, המפתח של ספרד, כמה עדיין היהודים קשורים לספרד, עם רגשות מאוד אמביוולנטיים, שאני רואה את זה גם במחקרים שלי, בסיפורים ובשירים, גם געגועים גדולים לספרד, לתור הזהב, לפאר של תור הזהב שנשמע על זה היום, החל מהמאה העשירית, שמואל הנגיד, טובי המשוררים, יהודה הלוי, אברהם אבן עזרא, שלמה אבן גבירול, על המשרות הרמות, אלה רק משוררים, והיו גם מדקדקים ובלשנים ואסטרונומים, ואנחנו נשמע בעיקר על האומנות, אבל זאת התקופה שמאוד מתרפקים עליה, וגם זוכרים את הכאב ואת היחס הקשה שקיבלנו מספרד. יש שיר של מטילדה כהן סרנו, שהפזמון שלו, אספניה דה מיס אמורס, אספניה דה מיס דולורס. ספרד, ארץ אהובתי, ארץ האהבות, ספרד, ארץ הכאבים. וגם השיר הזה שפתחנו בו, שמבוסס על האגדה, שכל יהודי שגורש מספרד לקח איתו את המפתח, זה מעורר צמרמורת, את המפתח של הבית שלו, כי האמינו שיום אחד מישהו מהמשפחה יחזור לספרד ויפתח את המפתח עם הבית. האגדה הזאת כל כך נפוצה, שכשאני הייתי פעם ראשונה בספרד, אז שאלו אותי סטודנטים שלמדתי איתם, לא יהודים, שאלו אותי, את יהודייה? באת עם המפתח? באת לחפש את הבית שלך? כלומר, עדיין יש יחס מאוד קרוב ומאוד חזק לספרד. כמו שאמרתי, גם של אהבה וגם של שנאה על מה שעשו לנו. אז אנחנו היום עדיין בספרד, בבקשה. וחוץ מזה רואים שהם היו חכמים, הם השתלטו על כל הרחובות של רחביה. כל הרחובות של רחביה, הם לא הלכו לקטמונים. זה אולי גם מראה משהו, זה לא בדיחה. כל הרחובות של רחביה, אבן עזרא, יהודה הלוי, אבן גבירול, נכון? אז אנחנו עם המרצה. אוקיי. שלום לכולם, תודה לשני ידידיי שהקדימו, אלברט ותמר. דרך אגב, אבל לפני שאני מתחיל, רק אני אומר לכם שיש תלמיד בחוג לפולקלור באוניברסיטה העברית, שכותב דוקטורט על המפתח הספרדי, אז... מה אתה אומר? כן, כן, אני אספר לך אחר כך. אני רוצה לקרוא את זה. לא תלמיד שלי, אבל... אוקיי, אז תראו, בפעם שעברה עסקתי במיתוסים שקשורים
בהגעה של היהודים לספרד. והיום אנחנו נעבור לדבר על המציאות ולראות מה באמת השרידים האמיתיים ששרדו, בעיקר כמובן מעניין אותי השרידים הוויזואליים, ונדון ונתח אותם, ונרד ההקשר שלהם ליהדות של ארץ ישראל ויהדות התפוצות האחרות, ונראה מה הם יכולים ללמד אותנו על ההיסטוריה המוקדמת של היהדות הספרדית. אז במחצית הראשונה נעסוק בתקופה הרומית, ובמחצית השנייה, כמה שנספיק, באסלאם וראשית הנצרות בחיים של היהודים. אוקיי, אז אני מתחיל באירוע שהוא בעצם, אם פעם שעברה דיברנו על מיתוסים, אז בואו פעם נדבר, כמו שאמרתי, על מציאות, אבל דרך תמונות. ואירוע מכונן הוא בעצם חורבן ירושלים ובית המקדש בשנת 70 לספירה. שכאן אנחנו רואים אותו בתמונה דמיונית של צייר מהמאה ה-19, איטלקי, שמצייר פה את טיטוס וצבאו, מגיעים לירושלים, מעלים באש את בית המקדש, זורקים את האנשים, כך הוא תיאר לעצמו את בית המקדש, זורקים את כל הילדים והאנשים שהיו שם, מרוצצים את ראשם, והנה יש גם כאלה שלוקחים איתם את המנורה, נראה לכם בהגדלה, הנה המנורה שהם לוקחים והם ייקחו אותה לרומא. אז זה בעצם האירוע שמתואר כאן, הוא האירוע המכונן, כי באותה שנה, בשנת 70, מתחילה בעצם הגלות של התקופה הזאת, שפיזור היהודים באימפריה הרומית, יהודי ארץ ישראל, וכאלה שמגיעים מארצות אחרות במהלך השנים, למקומות שכבר יש בהם קהילות. האירוע הזה גם מונצח ברומא עצמה, בקשת טיטוס המפורסמת, שאנחנו רואים אותה כאן, הקשת הזאת שבאה בעצם לתת תודה לשליט, לגנרל אז טיטוס, אחר כך יהיה קיסר, שהכניע את הפרובינקיה יהודה, כבש את ירושלים, החריב את בית המקדש, ולכבוד זה הסנאט של רומא בנה לו קשת ניצחון, ככה המקובל ברומא העתיקה, דרך הקשת הזאת העבירו את השלל שהביאו מאותה ארץ, ויש גם כתובת הקדשה לכבודו, ככה נראה טיטוס עצמו, והכתובת כאן, אתם רואים בכמה שורות, שהעתקתי אותה כאן, הסנאט והעם של רומא מודים לדיבו טיטו, לטיטוס דה דיוויין, כן, האלוהי, בזכות ההישג הזה שלו, שהוא הכניע את הפרובינקיה הזאת. הקשת הזאת כמובן קיימת עד היום ברומא, היא נבנתה בערך בשנת 80 לספירה, זמן קצר אחרי החורבן, כ10 שנים אחרי החורבן. ועל הקשת הזאת כמובן מונצח, מה שראינו לפני רגע, הובלת המנורה מירושלים לרומא. אנחנו רואים כאן את החיילים הרומים, בתבליט המפורסם הזה, נושאים את המנורה, כי בעצם לא היה להם פסל של איזשהו אל להביא מירושלים, כמו שהם הביאו מאימפריות אחרות, אז הדבר הקדוש ביותר שהם מצאו בבית המקדש, כך הם הבינו מהיהודים, היה המנורה, והיא תהיה גם הכוכב שלנו בהרצאה הזאת, ואותה הם מובילים כאן ברחובות רומא, עטורים זרי דפנה לראשם, וכמובן כל הקהל מריע להם, ויוספוס פלביוס שנכח בתהלוכה הזאת, מתאר אותה, ואנחנו יודעים בדיוק איך המנורה היא. אנחנו נחזור למנורה ונראה דברים שקשורים בה, ומה לא נכון בתיאור הזה, אבל זה יהיה בהמשך. בכל אופן, הקשת הזאת היא הסמל להתחלת הגלות היהודית באגן הים התיכון, או במקומות אחרים, כי השבויים הובלו למקומות שונים, ובעצם כשאנחנו מסתכלים על המפה של המאות הראשונות לספירה, והיכן יש יישובים יהודים באגן הים התיכון, אתם יכולים לראות שכאן כל המקומות שמושחרים במפה הזאת, הם מקומות של יישובים יהודים. אנחנו מדברים על בערך משנת 100 עד שנת 300, 350, ואתם יכולים כאן לראות כמובן את המקומות בארץ ישראל, בעיקר בצפון, ואז יש לנו מקומות שונים ביוון ובטורקיה של היום, באיטליה כמובן, בעיקר בדרום, רומא ודרומה, ואתם יכולים גם לראות שברוב היישובים הם לאורך החופים, כן, בין אם זה צפון אפריקה כאן, למשל וולובוליס, מי שמכיר במרוקו, קרטגו וכולי כאן, וגם כמה מקומות בספרד. כל היישובים בספרד, בהיספניה הרומית, הם בעיקר לאורך החוף המזרחי של ספרד בתקופה הזאת,
זה היה הקשר היהודי וכמה הם בחרו להתיישב. יש לנו עדויות גם בכתב לגבי הדברים האלה, למשל, אחת העדויות שאולי לא הייתם חושבים שהיא העדות לראשית היהודים בספרד, היא מהברית החדשה. פאולוס, שמחליט להיות נוצרי, אחרי שהוא חווה איזו חוויה מיסטית, כותב איגרות לקהילות היהודים באגן הים התיכון, מי שיקרא את הברית החדשה ודיגרות פאולוס, אתם תראו שלכל מקום שהוא כתב, לקורינטים, לרומים וכולי, זה מקומות שיש בהם יישובים יהודים. אז הוא מתאר את המסע שלו, את המסעות שונים שלו למקומות האלה, ובאחד מהם הוא מתאר שכשהוא יגיע לרומא, הוא יבוא בדרך מספרד, כן? זאת אומרת, הוא יודע, ואם הוא מזכיר פעמיים את ספרד, אסור עליכם בדרכי לספרד, זה בטוח כי יש שם יישוב יהודי, יהודים לא הסתובבו סתם ולנו באיזה בית מלון כמו היום, אלא הם הגיעו תמיד לקהילה יהודית ואצלה התארחו, ומשם הם המשיכו במסעות שלהם. אז יש לנו עדות מהברית החדשה, שיש כבר יהודים בתקופת פאולוס, שאנחנו מדברים על המחצית השנייה של המאה הראשונה לספירה בספרד, ויש גם עדויות מהתלמוד, למשל, אני רק כבר פעם שעברה הזכרנו את איספמיה שמוזכרת בתלמוד כמה פעמים, השם הקדום של ספרד, איספניה או איספמיה בעברית, אבל יש גם עדויות למשל, לפי חלק מהחוקרים לפחות, על ערים מסוימות. אני הבאתי כאן רק אחת מהם, ממסכת מנחות, מהתלמוד הבבלי, יש לנו כאן שורה של רבנים שהם כולם מהמאה השלישית לספירה, דהיינו בערך 150 שנה אחרי פאולוס, אמר רבי אבא, ברב ויצחק, אמר רבי חיסדא וכו', מצור ועד קרתגנה, מכירים את ישראל ואת אביהם שבשמיים. אני אומר לכם פה את המפה שמראה לנו שני הקצוות של הים התיכון, צור בלבנון, כן, וקרתגנה, זה העיר, זה לא קרתגו, כמו שחלק מהחוקרים חושבים, זה קרתגנה, זה השם שניתן לעיר הזאת בספרד, בדרום ספרד, ליד מורסיה, שיש שם יישוב יהודי גם כן, ואנחנו רואים כאן שני הקצוות האלה, זה לא קרתגו שכאן, כי משני הקצוות האלה יש קהילות יהודיות, כן, זה כבר קהילות יהודיות בתקופה שהם כותבים. דרך אגב, השם קרתגנה היום, בעבר קרתגנה או קרתא חדשה, הוא קשור לעברית, כי המילה קרט, או כמו נטורי קרתא שאנחנו אומרים, זה פירושו עיר, כן? הרומים קראו לזה בהתחלה נובה קרתא, העיר החדשה, ואחר כך זה נהיה, השתמשו באקוזטיב של המילה, וזה נהיה קרתגנה, ואחר כך בספרדית קרתגנה, עד היום. אוקיי, אז זוהי ספרד הרומית שחולקה לכמה פרובינקיות, לכל אחד יש את הבירה שלה, וכמו שאמרתי, היהודים הם בעיקר לאורך החוף כאן ובדרום, כן? כאן בדרום ספרד ובצפון, אבל לאורך החוף. אנחנו נראה כמה מהקהילות האלה ומה שרד מהן בשקופיות הבאות, אבל רק כדי להכניס אתכם לאווירה, כדי שנדע שאנחנו, אני גם מראה את זה כלי, ובאמת היה מאוד מעניין בביקורים הראשונים בספרד, לגלות כמה עתיקות רומיות יש בחצי האיברי, בדרך כלל קישרתי את זה עם איטליה, עם סיציליה, ולא יודעת שגם בספרד יש כל כך הרבה להראות, ואני אומר לכם רק מערים שהיו בהם יישובים יהודים. למשל כאן במרידה, כן, אנחנו רואים את המכלול של האמפיתיאטרון, ענק עם 15,000 מושבים, מהמאה הראשונה לספירה, ושימו לב שכל השמות הספרדים של היום, כמעט כולם, של הערים העתיקות, מבוססים על השמות הלטיניים הרומים העתיקים. אוגוסטה אמיריטה, נהפכה למרידה בספרדית, כן, מאוחרת יותר. אבל זה השם שלה בעת העתיקה, וזה השם שהרומים נתנו לה. או כאן סגוביה, כן, זה השם שלה הלטיני, בלב העיר, כל מי שביקר בסגוביה נדהם מהמראה הזה, שאחד האקוודוקטים היפים ביותר בעולם, הרומים, אולי היפה ביותר, הארוך המושלם ביותר, ממש חוצה את העיר. בלב העיר יש את האקוודוקט הזה שעד היום קיים, ומכוניות עברות פה מתחת והולכי רגל, כל מי שביקר יודע, לא רחוק מהרובע היהודי שוב פעם. וגם אותו דבר לגבי פורטוגל, אני רק בחרתי באתר אחד או שניים, כדי שתבינו גם בפורטוגל של היום,
היא הייתה רומית פעם, לאחד האתרים ליד העיר קוימברה, שבה הייתה קהילה מאוד מאוד חשובה, ואוניברסיטה חשובה שלימדו בה יהודים, בייחוד אחרי הניסות, וגם היה באינקוויזיציה, זה גם דבר שאולי נגיע אליו בהמשך. בכל אופן, אלה העתיקות שלה בתקופה הרומית של העיר הזאת, ואתם תראו שיש שם הרבה פסיפסים, וגם אליהם נחזור, פסיפסים רומיים בפורטוגל של העת העתיקה, פסיפסים רומיים קלאסיים, ונראה תכף אחד מבית כנסת. והנה העיר אבורה בפורטוגל, שהיא עיר אולי אחת היפות ביותר בפורטוגל, אני חושב, ככה אני מאוד התרשמתי ממנה בכמה פעמים שביקרתי. בלב העיר יש גבעה, ובראש הגבעה יש מקדש של האלת דיאנה, שהוא עומד עד היום, תראו באיזה צורה מצוינת הוא עומד, ורק אני אומר, וגם זה חשוב לנו מהיסטוריה יהודית, שמרחק של 50 מטר מהמקדש הזה, נמצאים המשרדים של האינקוויזיציה, האינקוויזיציה של אבורה, שהייתה מאוד מאוד פעילה, ועשתה הרבה אוטו דפה, העלתה יהודים על המוקד, וכולי, ממש ליד המקדש הזה של דיאנה. רק כדי להראות לכם, כן, מי שלא מכיר את קהילת אבורה, הנה פרט מקולופון של תנ"ך מצויר, שגם עליו אולי נדבר באחד הרצאות הבאות, תראו איך הם מכנים את זה, יש הם במדינת אבורה, מדינה השפעה מוסלמית פה, מדינה הכוונה עיר, מדינת אבורה, אשר במלכות פורטוגל יש הקרב. זה עוד השם הקדום של פורטוגל, איך שהם כתבו את זה, והנה העיר אבורה, ורק קהילת אבורה גם ידועה אחרי הגירוש, הנה אני מראה לכם כל פעם כדי לעשות כל מיני הקשרים כל פעם, שנדע, אנחנו מדברים על היסטוריה אחת, אנחנו נמצאים עכשיו בבית הכנסת של סלוניקי, במאה ה-20, ויש פה רשימה של הקהילות ששמו אחרי השואה, בסלוניקי היו קהילות מהרבה מקומות מחצי האיברי, והנה על השלט הזה, אחד מכמה שלטים, קהילות שהיו לפני המלחמה בסלוניקי, הקהילה הראשונה ברשימה הזאת היא אבורה שהיהודים ממנה הגיעו לסלוניקי ב-1535, דור אחרי השמד, אחרי 1497. אז אלה מהקהילות שמהתקופה הרומית ממשיכות להתקיים, וכמו שאמרתי, אנחנו נתמקד באחדות מהן, אין לנו זמן כמובן לעסוק בכולם. זו מפה שמראה את הקהילות שהיו במאות האלה הראשונות, שיש לנו עדויות מוצקות שהיו בהן קהילות יהודיות, בין אם זה עדויות, אם רואים תף, הכוונה שזה שרידים ארכיאולוגיים, כתובות, או ממסמך, זה הכוונה שיש רק אזכורים בספרות, אבל לא שרדה שום עדות ארכיאולוגית. אני כמובן אתמקד באלה מהעדויות הארכיאולוגיות, כי הם מאוד יותר מעניין אותנו. נתמקד ב4, קרתגנה כבר ראינו, הזכרנו שזה מקורות ספרותיים בלבד, אז עכשיו אנחנו נראה את אלצ'ה, טרגונה וטורטוזה. נראה משלוש הערים האלה מה שרד, ואתם רואים שהם כולם שוב פעם לחוף הים התיכון, כן? כל הערים האלה, כן? זה ממש כאילו מאפיין את החיים היהודים בתקופה הזאת. נתחיל באלצ'ה, העיר אבות כאן, ממש דרומית למורסיה, מורסיה דרך אגב זה העיר שממנה באה משפחת מרציאנו, היא מורסיה. אוקיי, אז במורסיה, באלצ'ה נמצאה בתחילת המאה ה-20 בזיליקה רומית, ולפי כל הצורת בנייה שלה, והעובדה שיש לה אפסיס, אני אסביר מה זה בדיוק, הניחו החוקרים שזה יכול להיות רק מבנה תפילה מונותאיסטי, כי מקדשים רומים או בניינים רומים לא נראים כך עם אפסיס, ויכול להיות או כנסייה או בית כנסת. קשה לדעת כי לא מצאו עדויות לכאן או לכאן שהיא מכריעות, ועד היום החוקרים חלוקים. אבל צורה של בזיליקה, רק שתבינו זאת בזיליקה, זה מבנה שבדרך כלל יש לו 3 פתחים, 2 שורות עמודים ואפסיס, זה הדבר העגול כאן נקרא אפסיס, וזה פחות או יותר קודש הקודשים, אפשר להגיד החלק שבו בכנסייה, והחלק שבו הבישוף עושה את כל הטקסים, ובית הכנסת זה ארון הקודש, כן?
בחלק הזה, אז המבנה הזה שלנו באלצ'ה הוא כזה, הנה התרשים רצפה שלו, אתם רואים עם האבסיס כאן, וכל הרצפה היא פסיפס, והעמודים כאן, והנה ככה זה נראה, מתחילת המאה ה-20 שחשפו את זה, דרך אגב, זה השם של אלצ'ה בעת העתיקה, איליסי, או איליצ'י, כן, בלטינית, ואחת הכתובות שנמצאו שם, במבנה הזה, על הפסיפס, הוא מלא בכתובות, אחת הכתובות, אתם רואים כאן הכתובות הן בלטינית וביוונית, ואני מעתיק פה לתרגום, אנחנו לא נראה ביוונית, בית תפילה של העם. אז לא ברור, זה בית תפילה של יהודים או של נוצרים. עד היום, כמו שאמרתי, יש חוקרים שחושבים ככה, ויש חוקרים שחושבים אחרת, ואחד החוקרים שחושב שזה בית כנסת, זה ההוכחה שלו, במאמר שממש פורסם לפני 3 שנים, אתם רואים כאן בכותרת, 7-armed figure with visible repair, כן, שהוא חושב שזה מנורה, כאן מה שאנחנו רואים, אתם רואים? ולפי דעתו זו הוכחה מכרעת, שמדובר בבית כנסת, ברצפת הפסיפס. זה צילום מהמאמר שלו בשחור לבן, והנה הצילום בצבע של אותו מקום, אתם יכולים לראות את המנורה. אז לפי דעתו זה מכריע שזה בית כנסת ולא כנסייה, ואם ככה זה בית הכנסת הקדום ביותר בספרד. אנחנו מדברים על המאות הראשונות לספירה, יש לנו בית כנסת כמעט 1000 שנה לפני בית הכנסת הבא שיהיה. אז לכן זה חשוב, אלצ'ה, תזכרו את השם. עוד דבר שיש באלצ'ה שהוא מאוד מעניין, ברצפת הפסיפס, זה המוטיב הזה שנראה כמו קשר, שבספרות הוא מכונה, בספרות הארכיאולוגית הוא מכונה סלומונס נוט, קשר שלמה, זה הצורה שלו, וקשה לדעת אם זה, יש לזה, השם הזה, מאיפה הוא בא ולמה הוא בא, וכמו שנתנו את השם לכוכב משושי מגן דוד, או חותם שלמה, לכוכב נחומש, השמות האלה לא תמיד ברורים איך הם התחילו ולמה, גם כאן לא ברור שיש לזה קשר יהודי דווקא, אבל מה שכן, וזה ידוע, שהצורה הזאת של הקשר, של המבוך הזה כאן, שכך אתם רואים את הצורה שלו, מצויה בעוד בתי כנסת באגם הים התיכון. למשל, אחד החשובים בהם, זה בית הכנסת המוקדם ביותר באירופה בכלל, בית הכנסת של אוסטיה אנטיקה, ליד רומא, כן, בית הכנסת של אוסטיה אנטיקה, עיר הנמל של רומא העתיקה, מי שביקר שם בוודאי, זה עיר שלמה ששרדה, כמעט ככה די בשלמות, השרידים הארכיאולוגיים שלה, ונחשף בבית כנסת מהמאה השנייה לספירה, זה ארון הקודש שלו, עוד פעם אבסיס, כאן הוא שרד כמעט בשלמותו, במדרגות, וברצפת הפסיפס יש עוד פעם הדבר הזה. כן, הקשר שלמה הזה, וזה גם קיים בדלוס ועוד מקומות אחרים שמצאו שרידים של בית כנסת מהתקופה הרומית. כמובן באוסטיה אין שום מיסוס של בית כנסת, כי בראש העמודים האלה שאתם רואים כאן, נמצאים פריטים שאין לנו מה לטעות מה הם, כאן המנורה ושופר ואתרוג כאן ולולב, כן, שניהם נמצאים גם כאן וגם כאן, זה ארון הקודש, ואין שום שאלה שאוסטיה זה בית כנסת, אלצ'ה עדיין, כמו שאמרתי, כל החוקרים היהודים חושבים שזה בית כנסת, החוקרים הנוצרים, הספרדים, חלוקים ביניהם. אוקיי, מה עוד יש לנו מהתקופה המוקדמת, שיש בו גם איזשהו איתור, אני לא אומר לכם כל דבר, כי מצאו כל מיני שרידי אבנים שיש עליהם כתובות שמעידים שהם יהודים, אבל אין שום איתור ואני נמנע מהם. בואו נראה לכם את זה כאן, שזה חשוב, זה פריט שהתגלה בטורטוזה, ראינו אותה קודם במפה, במאה ה-18, כן, זה נמצא, ועד היום זה נמצא בקתדרלה של טורטוזה, פעם בה שאתם מגיעים לשם צריך לבקש שיראו לכם את זה, זה כתובת מצבה יהודית, תלת לשונית, וזה מאוד מעניין, 3 השפות שיהודים דיברו, או שלטו בהם, או תקשרו ביניהם, בינם ובין עצמם, ובינם לבין האוכלוסייה הכללית, היו עברית, לטינית ויוונית. כן, יש לנו כאן 3 השפות כאן, שאנחנו רואים, וגם איזשהו איתור. כמובן, הכתובת בעברית מושכת לנו מיד את העין, והיא בראש הטבלה, בראש המצבה. אני אראה לכם פה את העתיק כדי שנוכל לראות. הנה איך זה נראה. יש פה איתור שעוד רגע נדבר עליו.
כן, אתם רואים מנורה מחומשת עם תלת רגל וכוכב, שעוד פעם רואים כוכב שלמה, חותם שלמה, של הדת, הלטינית היא נומיני, דומיני, כן, וכולי, היא ממש תרגום של העברית, וגם היוונית מתחתיה. זאת אומרת, האדם שכתב את זה, ידע טוב טוב, זה אבן הרוזטה היהודית-ספרדית שלנו, אפשר להגיד, 3 השפות שדוברו, וכמעט אין הבדל בין הכתובות, חוץ מפריט אחת, שאולי נזכיר עוד רגע. בואו נראה מה הכתובת אומרת בגדול, אני אגיד לכם את זה. פותחת במילים שלום על ישראל, הקבר הזה של מליוזה, ברט זה הלדינו שלי, זה ארמית, ברט פירושו בת, כן, כמו בר מצווה, זה בן מצווה, ברט זה נקבה, בת, רבי יהודה, וקירה מריס, קירה זה גברת ביוונית, יש לנו כאן כינוי לגברת, קירה, לפעמים למריה קוראים קירה, ודמויות אחרות בנצרות גם, קירה זה כמו ליידי, כן, זכר צדקת לברכה, נשמתה לחיי העולם, תנוח נפשה בצרור החיים, אמן, כן יהי רצון, שלום. כן. זה הכתובת, אתם יכולים כאן לראות את שמה בלטינית, מיליוזה פיליה יהודנטי, כן, את קירה מריאס, כן, ורק בלטינית יש גם את הגיל שלה, שאין בעברית, ויקסית, והיא בת 24, יש לנו כאן את ההתחלה של הגיל שלה, מבת 24 במותה. אז יש לכם כאן 2 עיטורים שכמובן מראים על היהדות, לפחות המנורה, וזה עוד פעם שנוי במחלוקת, אם הכוכב הזה כבר הייתה לו משמעות, זה לא מגן דוד, זה כוכב מחומש, אבל גם הוא מופיע בהרבה מצבות, ועוד פעם יש מחלוקת אם יש כאן סימן יהודי דווקא או לאו דווקא. בואו נעבור לעיר אחרת עכשיו, לטרגונה, עוד פעם לכם דרומה, את ספרד דרומית, שימו לב, זאת דרטוזה, כמו שכתב שמה בלטינית בעד העתיקה, וזה טרגונה, טראקו בעת העתיקה, בתקופה הרומית, זאת דרך אגב טולטום, זה טולדו, כן? קורדובה זה קורדובה של מאוחר יותר, כן? אוקיי, אז זה סגוביה, הנה זה שראינו קודם. אוקיי, כאן אנחנו רואים במפה את כל השמות של העת העתיקה, של התקופה הרומית, של המקומות שאנחנו מכירים היום. קרתגו נובה זה קרתחנה, כן, שראינו קודם. קרתחנה. אוקיי, אז הנה טרגונה היום, דרומית לברצלונה, עיר נמל, עתיקה מהתקופה הרומית, בירת האזור שלה בעת העתיקה, עיר נמל חשובה, כמו שראינו, היא מוזכרת גם בתלמוד, עיר נמל, והנה טרגונה הייתה רומית פעם, אנחנו רואים, כשמתקרבים לטרגונה אתם תראו קשת ניצחון, ותראו אקוודוקט, כן, אנחנו בתקופה הרומית, טרגונה הייתה עיר רומית לכל דבר, והנה שחזור של טראקו הרומית. למה אני אומר לכם את השחזור הזה? למה הוא חשוב לנו? כי פה ליד התיאטרון או הקרקס שהיה כאן בחומת העיר, הקטע הזה הוא הרובע היהודי. היהודים שוכנו, יש לנו עדויות בכתב, שוכנו קרוב לקרקס על שפת הים, כי השתמשו בהם בקרקס, השתמשו ביהודים בקרקסים, לכל מיני תפקידים שהשתמשו בעבדים בקרקסים הרומיים הקדומים, אז הם שכנו כאן, ועד ממש סוף ימי הביניים, הרובע היהודי היה פחות או יותר באותו אזור. אוקיי? אז זה טראקו, והנה ככה נראה האמפיתיאטרון היום, ממש על שפת הים, כן? עכשיו, בטראקו הייתה, בטרגונה המאוחר יותר, הייתה קהילה יהודית חשובה לאורך כל העת העתיקה וימי הביניים, ועדויות שוב פעם, האפיגרפיות, הן מאוד מעניינות, כמו למשל, אני אומר לכם כאן, חלון בבית ליד הקתדרלה, לצערי אין את זה בצבע, שאתם רואים שלקחו מצבה יהודית, כתוב עליה את הקבר של חנניה בן רבי שמעון, כן, ועד השנה שהוא נפטר, בתחילת המאה ה-14, ושיפצו את זה כעדן חלון, פשוט, והיום ככה, כשאתה עובר ברחוב אתה רואה את זה, כן, כמו שראינו פעם שעברה, יש כאלה לא מעטים בספרד, הנה אחד כזה שממש אפשר לקרוא, זה קבר של רבי חנניה
כן, ממש כל מילה אפשר לקרוא בבירור, את שנת הפטירה המדויקת שלו, ירח אייר, כן, וכו'. דרך אגב, אני רק רוצה להזכיר עוד פעם, אני רוצה מדי פעם קופץ אחורה וקדימה, טראקו גם היא חשובה, או טרגונה, כי יש לנו שאריות של היהודים משם שנשאו את שם העיר, עד ימינו, כן? מי שקוראים לו טרגן או טרגן, כן, זה בא מהעיר הזאת במקור, כגון, אני מראה לכם כאן, אולי זה מפורסם ביותר, ירושלמי, בגלל העניין בלדינו, אני מראה לכם כאן את בן ציון טרגן, תראו איך הוא נראה, והנה רק תחילת הערך בוויקיפדיה עליו, היה עיתונאי, מחנך, מתרגם לדינו, פעיל ציוני וכו', והוא טען, וכנראה בצדק, שהמשפחה שלו הגיעה לארץ ישראל ישירות מטרגונה, מימי הביניים. ייתכן, אבל בכל אופן, המשפחה הזאת נושאת את השם של העיר עד היום. אוקיי, אז הממצא החשוב ביותר שמצאו אולי בספרד של העת העתיקה מבחינה אומנותית, זה הדבר הזה שנמצא בטרגונה. הוא התגלה לגמרי במקרה בראשית שנות ה-50, ברובע שהראיתי קודם, ברובע הכי עני של טרגונה בעת החדשה, בראשית שנות ה-50 גרים שם צוענים ועניים, וזה הנעוץ בקיר של איזה בית, והשתמשו בזה לכביסה. זה היה פריט, כן, נשיא אבן, שיש, כמו שאתם רואים אותו כאן, יש לנו פה את הגודל שלו, אתם רואים, זה מין אגן כזה, שפה יש חור, היו מלאים אותו מים ומחפשים, והמים נשטפים מכאן. אבל הארכיאולוג שגילה אותו בראשית שנות ה-50, ושם לב כמובן לתיאור כאן הוויזואלי שיש, ולכתובות. יש פה 3 כתובות, אחת עוד פעם, עברית, לטינית ויוונית, שפות של יהודי ספרד בעת העתיקה. היה מי שסבר, כגון פרופסור חיים ביינארט, שזה ארון קבורה, גלוסקמה מה שנקרא, וארון קבורה, הוא חשב שאם זה ארון קבורה, ואנחנו יודעים מתי השתמשו בגלוסקמות, אז זה אפילו המאה הראשונה או השנייה. היום אף חוקר לא חושב שזה ארון קבורה, אלא כנראה זה האגן לחציצת ידיים בכניסה לבית כנסת. זו השערה לפי הכתובת ולפי הצורה של זה, זה לא נראה כמו ארון קבורה, וייתכן שלא ברור אם החור היה קיים בעת העתיקה, או לא, או שהוא נעשה מאוחר יותר, אבל זה לא כל כך משנה. אוקיי, אז הנה הכתובות, בואו נראה אותן. נתחיל דווקא בכתובות לא בעברית, בכתובת בלטינית כאן למעלה, פקס פידס, שלום ואמונה, ומתחת כתובת ביוונית שנהרסה, רק 3 אותיות נשארו ממנה גן, ולא ברור מה הם רצו להגיד, כי הכתובת לא שלמה. בצד שמאל נמצאת כתובת בעברית, הנה היא פה בהגדלה, שלום על ישראל ועלינו ועל בנינו, אמן. כן? כל אחד יכול לקרוא אותה, רק לפי הכתב אפילו אפשר לקבוע שזה מערבית או חמישית לספירה, זה כתב תלמודי אופייני על אבנים שאנחנו מכירים, וכמובן לקוח מפסוק מתהילים, סוף מזמור קכ"ח, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. כן? אז כאן זה קצת בסדר הפוך, שלום על ישראל ועלינו ועל בנינו, אמן. כתובת כזאת, אופיינית, לכל מי שגר בארץ ישראל באותה תקופה. כן, תמצאו אותה אולי ב6, 7 או אולי יותר בתי כנסת, למשל בית הכנסת של יריחו, שבו יש מנורה עוד פעם וכולי, זה עוד רגע נדבר על הקישוטים, ומתחת אותו סוג אותיות, שלום על ישראל. או למשל, יש לכם עוד אחד, בית הכנסת של סוסיה, לא רחוק מכאן, כתובת הקדשה של מי שתרם את בית הכנסת, ובסוף כתוב, שלום על ישראל, אמן, עוד פעם באותה צורת אותיות. והקשר ליריחו הוא לא סתם, הוא לא מקרי, שימו לב שגם ביריחו וגם בתבליט שלנו כאן, במרכז נמצאת מנורה, ולידה הדבר הזה שנראה כמו, אני לא יודע מה, לא קשה לדעת מבט ראשון, אתה לא בקיא, זה לולב. זה לולב כמו כאן, זה מאוד מאוד סכמטי, זו אומנות עממית פר אקסלנס, ושופר.
זה השופר, שגם אתם רואים אותו כאן. אוקיי? אז זה הפריט שאנחנו רואים כאן, ודרך אגב, זה אותו דבר מוכר לנו משאר המקומות באגן הים התיכון, כגון באנטליה, כן, מצאו את זה, מנורה, שופר ולולב. וזה מצאו ברומא העתיקה, ארון קבורה של אחת פאוסטינה, מנורה, לולב ושופר. זאת אומרת, זו סכמה שחוזרת בקרב כל יהודי האגן הים התיכון, ובלי ספק כולם מדברים אותה שפה חזותית, כולם חושבים על ירושלים, כולם חושבים על בית המקדש, על כלי בית המקדש, על חג סוכות שהיה החג המרכזי לעלייה לרגל בעת העתיקה, והגעגועים שלהם במאות הראשונות לספירה, לחזור לארץ ישראל ולבנות את בית המקדש. נשאר לנו רק להסביר מהם שני הטווסים האלה. אתם רואים שני טווסים. אני מראה לכם שיש גם בארץ ישראל כאלה, למשל זה הפסיפס של בית אלפא, בית הכנסת של בית אלפא, וארון הקודש פה במרכז, הנה דרך אגב עוד פעם הלולב, הנה השופר עוד פעם, שופר עוד פעם, פה הכל סימטרי, ומשני צידי ארון הקודש יש שני בעלי כנף, כן, שתי ציפורים, לא דווקא דו-חיפת. מה הם שתי הציפורים האלה? אלה הם פשוט מאוד הקרובים. התיאור בתורה שהם שוחחים בכנפיהם, ופניהם איש אל אחיו, וזה בעצם מה שיש לנו כאן, כן? אוקיי, אני אדלג על אלה. ורק נקודה אחרונה שאני רוצה לראות לכם בקשר לטראגו, ובזה נגמור את הסיפור של העת העתיקה, זה שימו לב למנורה שנמצאה בטרגונה, שיש לה תלת רגל והיא שונה מהמנורה בקשת טיטוס. כן, שהיא בכלל צורה כזאת משונה כאן, התחתית שלה. החוקרים חושבים שפשוט מאוד, מה שעשו ברומא, ובנו קופסה כזאת כדי לשאת את המנורה ברחובות רומא, ולכן אתם רואים כאן את הבסיס הזה, שהוא שונה מכאן, כי בעצם כל התיאורים הארץ ישראלים, המנורה היא תמיד תלת רגל. כן, המנורה היא תלת רגל. אז, ויש לנו גם תיאורים מארץ ישראל, לעוד דבר שהוא מאוד מיוחד, שדומה לטרגונה, ואולי מישהו חשב על זה כבר רצה לשאול, עוד שינוי אחד גדול מרומא, זה הענפים הם לא עגולים, אלא הולכים באלכסון. כאן הם עגולים, כאן הם באלכסון. מי צודק? מי נכון? קשה לדעת, כי יש לנו מסורות שונות, אומרים שברוב התיאורים גם מארץ ישראל הענפים עגולים, אבל יש כאלה שהם הולכים באלכסון כמו כאן. ומה אומרים על זה החכמים? כגון הרמב"ם ורש"י, כן? למשל רש"י אומר, יוצאים מצידיה של המנורה הענפים לכאן ולכאן באלכסון. כן? אז יש לנו מסורת דווקא שהם צריכים להיות באלכסון, גם של רש"י וגם של הרמב"ם, אבל הציירים לא תמיד ציירו כך, דווקא הצייר, האומן בטרגונה, עשה את זה לפי המסורת הרבנית הנוקשה יותר. אני רוצה רק לסיים את הסיפור הזה, להראות לכם שהרבי מלובביץ' היום מטיף שזאת המנורה האמיתית. אז כל אתר של תלכו של חב"ד, אתם תראו שמדליקים מנורה כזאת, והמנורה מטרגונה, הם מביאים אותה כהוכחה, אחת מההוכחות שלהם, שככה זה היה בעת העתיקה. כן? כל המנורות של חב"ד. לסיום הסיפור הזה, אני רוצה לראות לכם שבבית הכנסת בטולדו, נפתח לפני 20 וכמה שנים מוזיאון יהודי ספרדי, זה המבנה של בית הכנסת, והסמל של המוזיאון זה הפריט שלנו. הפריט שדיברנו עליו עכשיו נמצא במוזיאון, האגן רחצה הזה, והם לקחו את הדבר הזה כדבר שמסמל את ראשית היישוב היהודי בספרד, וזה עד היום סמל המוזיאון. כן? אתם תראו את השלט הזה בכל אתר שלהם, בכל ניירת שלהם. עכשיו אתם יודעים את כל הסיפור, מאיפה זה בא, ומה הסמליות של כל פריט, וזהו, אלברט, אני נותן לך להשמיע את השיר.
la primavera revenire tous jours m'enamorer la primavera revenire tous jours m'enamorer da quel momento de amis fino alla tomba di amare da quel momento de amis fino alla tomba di amare. Acércate, mi querida salvadora de mi vida. Acércate, mi querida salvadora de mi vida. Descúbrete y háblame secretos de tu vida. Descúbrete y háblame secretos de tu vida. אנחנו עוברים עכשיו לתקופה אחרת, והתקופה המוסלמית שתמר תיארה אותה בהתחלה, עם כל המשוררים הגדולים, מהבחינה של התרבות החומרית והאומנות, השאירה לנו מעט, כמעט ולא כלום. ממש אפשר לספור על יד אחד מהתקופה הרומית, יש לנו הרבה יותר פריטים, משהו מכל התקופה המוסלמית בחצי האי איברי. זה מדהים שזה תקופת הזוהר ותור הזהב וכולי, כמו שאתם מלמדים אותנו תמיד כבר בבית ספר יסודי, אבל עדיין לא שרד כמעט ולא כלום מהתקופה המוקדמת, אבל בכל זאת ראיות שלה מתקופות מאוחרות יותר, ואני אנסה להסביר למה אני מתכוון. בכל זאת אנחנו מדברים על שנת 1000 בערך לספירה, כמובן אחרי נצרות ואחרי הכיבוש המוסלמי, רוב חצי האיברי הוא חליפות קורדובה, כן, כמו שאנחנו רואים כאן, כל הירוק זה מוסלמי, כן, רק מעט מאוד אזורים בצפון התחילו לכבוש אותם הנוצרים בריקונקיסטה. ניגש לעיר טולדו, שהיא אומנם היא רומית, אבל השרידים שיש ממנה שקשורים לאסלאם הם מאוד מאוד מעניינים. כולם כמעט נעשו, חוץ מאחד שאני תכף אראה לכם, נעשו כבר בתקופה הנוצרית, אבל הקהילה הזאת שמרה יותר מאחרות, אם כי גם באחרות נמצא, שרידים בתקופה המוסלמית שנוצרו בתקופה הנוצרית. כן, אני מקווה שאני לא מבלבל בכל מה שאני אומר, אבל זה המצב. אבל קודם נראה את השריד האחד ששרד בטולדו מהתקופה המוסלמית, וזה כותרת של עמוד. כותרת של עמוד, כנראה מבית כנסת שלא קיים, שאנחנו לא יודעים גם איפה הוא היה בדיוק, כן, ברוב היהודי יש להניח, אבל לא יודע מיקום המדויק, והכותרת נושאת, היא מעוטרת, היא כותרת עם הרבה פיתוחים וכו', ונושאת שתי כתובות בעברית ובערבית. מאוד מעניין, לצערי, אף אחד מחבריי, חוקרי האסלאם של ימי הביניים, לא הצליח לקרוא פה משהו ברור בערבית, אבל העברית, שזה יותר התחום שלי, היא מאוד פשוטה. אתם רואים פה ברוך אתה בבואך, והנה נסובב את הצד השני של הכותרת הזאת, וברוך אתה בצאתך.
כן, כנראה עמוד שעמד בכניסה לבית הכנסת, ובכל כיוון אפשר היה לקרוא לפי אם נכנסת או יצאת. זה כל מה ששרד, היום נמצא במוזיאון בטולדו, במוזיאון היהודי שלפני רגע ראינו אותו, והנה אתם רואים פרט מהערבית, אם מישהו מוכן כאן בקהל ויודע ערבית של ימי הביניים טוב, מוכן לנסות לקרוא אותו, אשמח לעוד מאמץ, למרות שכמו שאמרתי, כמה מהחוקרים שביקשתי מהם לא הצליחו. למה לא שרד הרבה, וגם מה ששרד, איך הוא נראה. כמו שאמרתי, מה ששרד זה מתקופה הנוצרית, אבל איך הוא יכול להיראות? בואו נשאל ככה. אז רק כדי להכניס אותנו לעולם האסלאם, לעולם האמנות של האסלאם, אני מזכיר לכם שאנחנו מדברים על אסתטיקה חדשה, על דת שהיא נגד דמות אדם בהקשר דתי, אפילו נגד דמויות של בעלי חיים בהרבה מקרים, ושמה דגש על אורנמנטיקה, על עיטור מצד אחד, על הרבסקות, על קישוטים, ובו בזמן, אנחנו כמובן רואים כאן את כיפת הסלע בירושלים, שזה אחד המבנים המוסלמים המוקדמים ביותר ששרדו, מסוף המאה השביעית, ועוד דגש שהיא מאוד שמה עליו, זה הכתב. הכתב או המילה של האל, בתוך כל העיטורים האלה. כן, דברי האל הם דברים חשובים, כמו בעולם היהודי. הטקסט של הקוראן, חייבים לקרוא אותו בערבית, כמו שאת התורה קוראים בבית הכנסת בעברית, הטקסט של דבר האל מקבל מעלה ראשונה בחשיבותה. עדויות לזה שהיהודים קיבלו את העולם הזה ודי אימצו אותו, אין לנו מספרד, כמו שאמרתי, אבל יש לנו מהגניזה הקהירית ממצרים. אני מראה לכם רק לתזכורת פה את בית הכנסת בן עזרא בקהיר העתיקה, מבחוץ ומבפנים, ובו התגלתה הגניזה, זה חדר הגניזה בעזרת אנשים, ככה נראה החדר הזה, ולתוכו זרקו את כל הניירת פה, שיש לנו מהתקופה המוסלמית המוקדמת ועד המאה ה-19, ובין המסמכים שמצאו, למשל, כאן אנחנו רואים פרשת השבוע, כתובה על קלף, כנראה לילד שלמד אותה, או לחזן שהתכונן אולי, כמובן לא ספר תורה, ומשהו להתכונן, ואנחנו רואים את ההידור הגדול של הכתב, יש בדרך אגב גם קולופון, ויש את התאריך המדויק, זה תחילת המאה ה-11, ואנחנו רואים את מה שבאמת קורה בעולם האסלאם, וזה יותר ויותר חשיבות על הקליגרפיה, על יופי האות העברית במקרה הזה. זה לא הכתב העקום כמו שראינו בטרגונה לפני רגע, זה אותיות מהודרות, גדולות, יפות, מנוקדות, חשיבות גדולה לביטוי נכון של כל מילה, למקרא נכון, גם שלא נטעה, למשל במילה שמותן, פה כתוב בית. למה בית? כי פה למטה כתוב איפה עוד שמותן מופיע בתורה, ואלה שמותן ואת שמותן, שתדע לשוות ולהבין מה ההבדל בין כל פעם שמופיע אותה מילה בתורה ומה ההבדלים וכו'. והעיטורים הם בעלי זהב של פרחים, כמו בקוראנים של אותם שנים. זה קוראן מספרד, מאנדלוסיה, כן? אותו סוג עיטור של קישוטים בזהב, של אותיות גדולות ויפות, מושכות את העין, וקישוטים בסוף כל פרק, או בסוף כל סורה, כמו שיש אצלנו, הנה עוד פעם השוואה, שתראו כאן איך זה נראה כאן, ואיך הקישוטים האלה כאן, זה ממש התרבות של המילה של דבר האל, כמו שאמרתי, שנכנסת לעולם היהודי לתקופה המוסלמית. וגם דגש הזה בא לידי ביטוי בעוד משהו של השילוב וההרמוניה בין אורנמנטיקה וטקסט. למשל, כאן זה עמוד מקולופון שנמצא בגניזה, מכתב יד של התנ"ך, ואתם רואים את החותמת של הסופר כאן, והחותמת נמצאת, או השם שלו, הפרטים עליו נמצאים בתוך עיגול, ובתוך העיגול יש מרובע ועוד מרובע, שני מרובעים שמשולבים, ובאמצע שני משולשים שמשולבים, וביחד זה יוצר את ההרמוניה של העולם, ההרמוניה של היקום, כן? ובכל זה נבנה מעזרת טקסטים קדושים, פסוקים שהוא מצטט פה, כן? של המקרא, שמראות את כוחו של האל, הוא הבורא,
ובמרכז כתוב השם שלו, אני שמואל בן יעקב, כתבתי וניקדתי ומסרתי וכו', את שם הפטרון שהזמין אותו וכו'. אוקיי, אז זה מה שהיה במצרים, בעיראק כנראה, בארץ ישראל, במרוקו של התקופה הזאת, בעולם היהודי. מעולם הספרדי, כמו שאמרתי, לא שרד כלום מהתקופה המוסלמית, אבל כן שרד מהתקופה הנוצרית, ואנחנו רואים שהמסורת הזאת ששורדת בתקופה הנוצרית, היא מאוד קרובה למה שראינו עכשיו. הנה למשל, כתב יד שכבר צויר אחרי הריקונקיסטה בעיר טולדו, כן, בעיר טולדו, שהיא כבר דור 1.5, היא כבר נוצרית בחזרה, אז זה עמוד של התנ"ך, אני מראה לכם אותו כאן בהשוואה, לעמוד מקוראן. קוראן ספרדי, תנ"ך עברי, כן, ערבית, עברית, כל המבוכים כאן שאתם רואים הקטנים, זה הכל אותיות בעברית. כל אותיות בעברית קטנטנות, והמבוך כאן באמצע, עוד פעם, ההרמוניה של היקום, זה ממש אותה צורה שיש בקוראנים המוסלמיים של ימי הביניים, הספרדיים. כן, נראה איך נראה עמוד כזה בגדול, אתם רואים שזה שילוב של טקסט וציורים בעלי זהב, כי נראה לכם במהירות כמה, אין לנו הרבה זמן, אבל רק שתבינו איך זה עובד, למשל תראו מהתנ"ך הזה כאן מטולדו, עוד פעם, כל העמוד הזה, המופלא הזה, שכבר מה שאתם רואים גדול מהמציאות, אתם צריכים טלסקופ כדי לראות מה כתוב פה. כל הקשקושים האלה כאן בקטן, זה כתב עברי. אני אראה לכם בהגדלות שונות, כן, הנה זה הגדלה, אנחנו מתקרבים, ואלה עלי זהב, זהב אמיתי שממורת, שהודבק לדף, זה לא ציור בצבעי זהב, זה עלי זהב כדי להראות כמה מה שאנחנו מצטטים מאלוהים, מהתורה, מהמקורות, חשוב ומרכזי. כן, הנה הגדלה, זה כבר הגדלה שהיא הרבה מעבר למציאות, ואז אתם יכולים לקרוא את כל הכתב שכאן אדם ישב, ומי יודע כמה זמן זה לקח לו, וזה עמוד אחרי עמוד אחרי עמוד. כן, יש לנו ספרים כאלה, תנ"כים ספרדיים כאלה, שזה אולי 40-50 עמודים כאלה, שכל אחד לבד יכול לקחת כמה ימים טובים או שבוע, כן, זה לא פשוט לתכנן את זה ולכתוב בצורה הזאת, שאנחנו קוראים לה מיקרוגרפיה, כן. עוד דבר שנמצא בתנ"כים של הגניזה, בתקופה המוסלמית, ועובר לספרד בשלמותו, וזה הנושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה כלי בית המקדש. אנחנו רואים פה בתנ"ך ממצרים מהמאה העשירית לספירה, היום בסנט פיטרבורג, הגיע לשם עם אחד מהאנשים שגזלו דברים מהגניזה עוד לפני שהתגלתה לציבור, כולו אותם בעלי זהב, המנורה, ארון, לוחות הברית, הכרובים וכו'. כל הפריטים של בית המקדש מצוירים פה. המסורת הזאת עוברת בשלמותה לספרד. כאשר יהודי ספרד מכנים את התנ"ך שלהם, וזה דבר שאני לא יודע כמה מכם יודעים, כי אף אחד כבר לא משתמש בזה היום. איך נקרא האדם שגמר לכתוב תנ"ך? הוא לא כתבתי ספר תנ"ך. הוא כותב, מה כתבתי? כאן אתם רואים עמוד מתנ"ך כזה. כן? מקדשיה. הספר הזה נקרא מקדשיה, או מחודסיה בערבית. כן? ממש לקחו את המסורת המוסלמית והיהודית בעקבותיה, כאן העתיק האדם כאן בשם יצחק בן רבי יהודה מטולוז, כן, בעיר סולסונה, כן, בספרד, או הנה קולופון אחר. אני אלישע בן רבי אברהם בן וניסטי, המכונה קרסקס, השלמתי, זה הספר של 420, דהיינו התנ"ך, המכונה בפי ההמון מקדשיה, כן, זה השם של התנ"ך. אז לכן בספר כזה שהוא קוראים לו מקדשיה, שהוא בעצם התנ"ך, מצאו לנכון לצייר את כל כלי בית המקדש. ויש לנו כ-30 תנ"כים כאלה מספרד של ימי הביניים, שמראים בעמודי הפתיחה את הכלים של בית המקדש. בהתחלה זה מאוד פשוט, כמו כאן, זה ככה על רקע לבן, על רקע של הקלף, אבל זה הולך ונהיה הרבה יותר ויותר מפואר, כמו שאתם רואים כאן בתנ"ך של לוקאס מסאסקס. ויהודי ספרד, אם היית שואל אותם בימי הביניים, למה לפתוח את התנ"ך בתמונה של המנורה, ושל שולחן לחם הפנים, ושל צנצנת המן? מה זה חשוב? למה בתורה יש סיפורים על אברהם, על יצחק,
כל מיני סיפורים אחרים. למה דווקא זה? ומה שהרבנים הסבירו בימי הביניים, זה הספר הזה, אנחנו קוראים בו עכשיו במקום הפולחן בבית המקדש. כן? אנחנו עכשיו, במקום ללכת לירושלים ולהקריב קורבנות, מתפללים בבית כנסת וקוראים תורה. והתנ"ך הוא בעצם כמו בית המקדש שלנו, כשהתורה היא קודש הקודשים, ולכן את ספרי התורה ראו לפתוח בכלים שהיו בקודש הקודשים בבית המקדש. כן? אני אראה לכם לסיום תנ"ך אחד אחרון, שבו אפשר ממש לראות פרטים, כי על כל דבר מזוהה. הנה, מפתח של תנ"ך מ-1299, נמצא היום בביבליותק נציונל בפריז, ואנחנו רואים במפתח הזה של 2 עמודים את כל הכלים מתוארים, וכל אחד כתוב גם השם שלו, כן? ואתם יכולים לראות כמה אדם שצייר את זה, גם היה אומן טוב וגם ידע את כל המסורת היהודית בצורה שמעט מאוד תמצאו בימינו. למשל, יש לנו כמה פרקים קרובה מחוסר זמן. למשל, לוחות הברית שמופיעים כאן. זה דרך אגב הפעם הראשונה בהיסטוריה היהודית שיש לוחות הברית עם טקסט, שכתוב הפתיחות של הדיברות. זה לא היה קיים, עד אז זה לא קיים אף פעם. ושימו לב, הדיבר הרביעי, לא כתוב זכורת, כתוב זכור שמור, 2 הוורסיות של 10 הדיברות, זכור את יום השבת, שמור את יום השבת, שמות ודברים, הוא שילב אותם, כמו שאמרו המפרשים בימי הביניים, זכור ושמור נאמרו בדיבור אחד. כן, כאן יש לנו באמת ההבחנה הזאת שהאומן נושא ומתוך ידע בנושא, וכאשר המקור הטוב ביותר של האומן לתאר את כל הכלים פה, וכל כלי מתואר בצורה יפהפייה ומדויקת, כאילו מה שאתה יכול עכשיו לבנות אותו, כן, אם אין לך את הזהב ואת בית המקדש, היית יכול לבנות ולהקים אותם, למשל בואו נרד את תיאור של המנורה, כן, זכור ושמור כבר הזכרתי, תיאור של המנורה, התיאור הזה הוא במדויק, ממש אחד לאחד, אתם פה דברים שנקראים גביעים, פרחים, שקדים, לפי המשנה תורה של הרמב"ם. המשנה תורה היה הטקסט הכי נפוץ ואהוב בשנים האלה, שכתב היד הזה מצויר, והרמב"ם מקדיש 2 פרקים לתיאור מלא ומדויק של כל אחד מענפי המנורה והצורה שלה, ומה עומד על מה, ומה המרחק ביניהם וכו', וגם אומר שהלהבות העירו כלפי המרכז באופן ניסי. והרמב"ם, למשל, רק כדי שתראו, יש דברים שהרמב"ם מזכיר שאין אותם במקורות אחרים. למשל, מה זה כאן אבן? מה זה האבן הזאת? מה היא עושה כאן? אם תפתחו את המשנה תורה, מיד תבינו מהי. ואבן הייתה לפני המנורה, ובה 3 מעלות, 1, 2, 3, שעליה כהן עומד ומטיב את הנרות, ומניח עליה את כלי שמנה, ומלקחיה ומחתותיה, ממש ציטוט ישיר מהרמב"ם, האדם שצייר את הציור הזה המלומד, הכיר טוב את המשנה תורה, הכיר טוב מקורות תלמודיים מהמשנה ומהתלמוד, ודרך לתאר את הדברים, כי סך הכל הטקסט לא בדיוק נותן לנו מספיק פרטים, ראינו איך שבעת העתיקה תיארו בכל מיני צורות, כן, ואפילו גם העולם של יהודי ספרד נכנס לכאן, של אותה תקופה, של האסלאם, למרות שזה צייר בתקופה הנוצרית, כמו שאמרתי, למשל, את הסירות ואת המזרקות של בית המקדש, הוא עיצב ככלים מוסלמיים, כלי קרמיקה מוסלמיים. או למשל, את הכיור וקטנו, שזה עוד פריט, אם תקראו בספר שמות, מה היה הכלים במשכן, אז יש כיור, איך הכיור הזה נראה? הכיור נראה ממש כמו קנקן כזה מוסלמי למזיגת כל מיני משקאות, עם ראש של מין בעל חיים כזה, כן, אתם רואים כאן? זה ממיניאטורה מוסלמית מסוריה, אני מראה לכם, מהמאה ה-14 של אל-ג'זארי, רק שתראו, שתבינו שזה כל הדגם של האומנים האלה, היה עולם האסלאם ועולם היהודי כמובן, שילוב של השניים, ולא הדגם הנוצרי שכבר קיים ומאוד שליט עליהם, אבל הם ייכנסו אליו רק יותר מאוחר. הנה קנקן כזה ששרד מימי הביניים, אתם יכולים כאן לראות איך זה נראה, עם הראש של הדרקון הזה כאן. ואני רוצה לומר לכם גם לסיום, מה נאמר מסביב לעמודים האלה.
כאן כתוב וזה מעשה המנורה. אבל כאן בצד שמאל, כל אלה, כל הדברים שאתם רואים כאן, בהיות החל על מכונתו, דהיינו כשבית המקדש עמד, ומקדש הקודש על יסודתו, אשרי מי שראה את עיקר תפארתו וגדולתו, וכל מעשה תוקפו וגבורתו, כן? ואשרי המחכה ויגיע לראותו. יהי רצון שיבנה במהרה בימינו, יראו עינינו וישמח ליבנו, אמן אמן סלע. וממש נבואה לאחרית הימים, והנה איך האומן של אחרית הימים ידע איך עושים את חצוצרות הכסף, את מזבח הזהב, את הכיור, את המלקחיים ואת הסירות וכו'. הנה אני נותן לו תפריט, כאן אתם רואים ממש זה כמו קטלוג של בית מחירות, אפשר להגיד, תפריט איך לעשות את הפריטים. ואני רוצה לסיים אולי במיניאטורה הכי יפה מהסוג הזה ששרדה בידינו, והיא מתנ"ך סרברה, שהוא בדיוק שנת 1300, ובזה אני יכול לסיים את התפקיד שלי כאן, הגענו לשנת 1300, תנ"ך סרברה שצייר בעיר סרברה, בצפון מזרח ספרד, אפשר לראות, בצפון מערב ספרד, שצויר על ידי אדם שהיה קצת חולה, ובזמן הנופש שלו הוציא את התנ"ך וכתב את התנ"ך הזה שנמצא היום בליסבון, ואחד העמוד של המנורה, הוא מראה אותו בצורה יוצאת דופן, יש לה שני עצים לידה, עץ אחד כאן ועץ אחד כאן, ומשני העצים האלה שהם עצי זית, יורד שמן למנורה. אתם רואים דרך השלוש קצנטרות האלה, כפי שהן נקראות. כן? ושימו לב עוד פעם נורה תלת רגל. זה מבוסס על חזון זכריה. חזון זכריה מתאר את מנורת הזהב של אחרית הימים, שיש לה שני עצי זית, ומה התפקיד שלה, מה המשמעות שלה, זה דבר אדוני באחרית הימים, לאמור לא בחיל ולא בכוח, אם ברוחי אמר אדוני צבאות. זאת המנורה כשבית המקדש ייבנה באחרית הימים, ואלה העצים של הסמל של השלום והאחווה שתבוא. התמונה הזאת בתנ"ך סרברה, בלי שיכירו אותה בימינו, אבל משהו אולי כן ראו בכל זאת האומנים שעיצבו, סמל המדינה מבוסס עליה. אבל רק שתבינו בדרך איזה מרחק אנחנו כאן קפצנו, האחים שמיר שעיצבו את סמל המדינה ב-1948, כנראה נתקלו בתמונה הזאת, הם לא בטוחים כשראיינו אותם, הם אמרו שהם לא חשבו על זה, הם לא עלה להם בתודעה, אבל כמעט אין ספק שזה מה שהיה. אמנם המנורה שלהם זה המנורה מקשת טיטוס, ולא המנורה עם תלת רגל, אבל עם שני עצי הזית או ענפי זית שמזינים את השמן של המנורה של אחרית הימים. הסמל המדינה, אז הנה למדנו משהו, מבוסס על תנ"ך ספרדי משנת 1300, מהעיר סרברה. זהו, אז נסיים כאן, ואם יש שאלות אני אשמח לענות. טוב, אנחנו נעבור לשמוע שיר. בינתיים תעיף מבט בבקשה, בצ'אטים יש שם איזו שאלה או שתיים, ואחרי זה נפתח את המיקרופונים לכולם, שיוכלו לשאול שאלות.
עכשיו כל אחד יכול לפתוח את המיקרופון ולשאול שאלות. תפתחי את המיקרופון ותשאלי, בבקשה. אוקיי. קוראים לי מלכה, ומאוד נהניתי כמובן מההרצאה, זה לא פעם ראשונה שאני שומעת את פרופסור צבר במומחיות שלו. אני מאוד מבקשת אם אפשר לקבל את ההקלטה של ההרצאה הזאת, ובייחוד ההרצאה שלה לפני שבועיים או 3, לא יודעת מתי היא הייתה, שפספסתי. כתבתי בצ'אטים מספר טלפון, כל מי שרוצה קשר עם לדינו, יכול ליצור איתי קשר באותו מספר שכתבתי. אוקיי, הנה אני רואה, בסדר גמור, תודה רבה. ונושא ציון שני, זה שאני קרויה על שם סבתא שלי, שקראו לה סוזן טרגנו, שהמשפחה הייתה מטרגנו. כן, זה אני יודעת, כן. יופי, נחמד לשמוע. כן, הייתי בעיר, באמת, ראיתי את הרובע היהודי, ראיתי את הצילום שאתה הראת, את האמפיתיאטרון היווני, ויש רכבת שעוברת היום שם, שמפרידה בין כל טוב, לא חשוב, העיר העתיקה עדיין קיימת, החומות, יש שם, נכנסים, עיר מאוד יפה טרגנו. היום זה עיר תיירות, פעם הייתה עיר נמל חשובה. כן, עיר יפה. כן, כן. אבל שם. באמת הקהילות הקדומות ביותר, היא קדומה לטולדו, היא קדומה לקהילות חשובות. זה לא ידעתי, זה היום אני למדתי. כן, ממש קהילה... אני רשמתי את הספרים שאתה נתת של 2 יהודים, אחד בן ציון טרגן, ואחד אליעזר בשן שכתב... ספר על משפחת טרגנו של אליעזר בשן. כן, אז אלה ספרים, נכון? זה שני, כן, בן ציון טרגן כתב הרבה. הספר של אליעזר בשן, הוא היה פרופסור בבר אילן, נפטר לפני כמה שנים, זה ספר על משפחת טרגן, הצאצאים של המשפחה. מעניין, מעניין. אפריקה. לי אין תמונה בכלל של הסבתא הזאת. בזמנו לא שמרו תמונות. זה מאוד מעניין, אני אסתכל. שלום. תודה רבה. שלום, יש פה בצ'אט שאלה של דנה אבריש. האם הכתבים היהודיים עם הכתב העברי נחשבים כאומנות יהודית מוקדמת? כן, תראה, דנה, סליחה, תראי דנה, הכתב לנו כחוקרי אומנות הוא חלק מהתרבות החזותית. אנחנו לומדים הרבה מסוגי הכתב היהודי, מהצורה שלהם, מהחשיבות שנתנו לה וכו'. אז לומדת הרבה, בעיניי זה כן אומנות, כי אני מדבר רק על הצורה, על הטיפוגרפיה, על הצורה של האותיות, על המבנה, את מיד מבדילה בין כתב ספרדי לכתב אשכנזי, בין כתב מזרחי, בכתב פרסי לכתב, אני לא יודע מה, קורדי, יש לנו הבדלים עצומים בין הקהילות, וכמובן, למשל, הכתב האשכנזי מאוד קרוב לכתב הגותי של ימי הביניים, בעוד שהכתב הספרדי הוא יותר, נגיד, תרבות של יהדות בבל, כן, שהגיע, והכתב הספרדי הקורסיבי הוא קרוב הרבה יותר לערבית, כן, מה שקוראים בטעות כתב רש"י, כשהוא נכתב ממש בצורה קורסיבית, הוא ממש מחכה את הצורה של הערבית, של חיבור של אותיות וכו'. אז ודאי שיש לזה חשיבות אסתטית גדולה ותרבותית. אבל... והיא מגיעה באמת, אם אפשר שנייה רגע לדייק את זה, זה מגיע מספרד. מה, כתב רש"י, מה שקורה? לא, מה שהראית לנו בתנ"ך שמאוד דומה, כל האלמנטים עם הפרחים, שזה נראה כמו הקוראן, הקישוטיות בזהב, הדברים האלה. אז... הראשון שהראיתי היה ממצרים, פרשת שלח לך בספרייה הלאומית. הוא כולו אונליין, את יכולה לראות אותו בפרשת ספרייה הלאומית. האחרים שהם מספרד, הספרד הנוצרית כבר, הם באותה מתכונת. זה מה שאני בעצם הטענה כאן, שיהודי ספרד בתקופה הנוצרית, שמרו על המסורת המוסלמית באומנות. ולמען האמת, גם אחרי הגירוש, במקומות מסוימים. רוצה לשאול, הדיוונים של המשוררים הגדולים שכתבו את השירים שלהם, אני לא ראיתי כזה מקורי, אבל הם לא היו מאוירים, הם לא הושפעו מאומנות?
יש להניח שכן, אבל לא שרדו. לא שרדו. לא שרד אף כתב יד עברי מספרד המוסלמי, אפילו לא אחד. אבל איך יש לנו את השירים? יש לנו את השירים כי הם העתיקו. הטקסט בעם היהודי, הטקסט חשוב יותר מהאומנות. הבנתי. העתיקו בצורות שונות, ולא תמיד בצורה, נגיד, ששמה דגש על אסתטיקה, אז הטקסטים יש לנו, אבל הכתבי יד המקוריים שהיו, נגיד, במאה ה-11 או 12, ודאי היו. אין ספק שזו אותה מסורת שיש לנו גיזה או דומה לה, הם לא שרדו אף אחד. כן, אבל בטוח היו מאוירים. התנ"כים הכי מוקדמים מטולדו, הם אחרי הריקונקיסטה. אני אוסיף שהצ'אטים שהיו כאן הם תודות על הרצאה מרתקת, ואני מצטרפת לזה. תודה. שלום, הראית שם כתב מאוד קטן על הכריכות של התנ"ך, כן. שאתה היום אפשר לראות רק בטלסקופ, אתה אומר. נכון, כן. אתה צריך ממש זכוכית מגדלת. איך כתבו את זה? איך? אני לא יודע. היו להם עיניים יותר טובות משלנו, כי זה כתב מרובע אפילו, זה לא קורסיבי. באמת, אתה לוקח את הדף הזה, אם אתה לא משתמש בזכוכית מגדלת, לא תצליח לקרוא כלום. יש לי חבר שעכשיו עובד על אחד מאלה, וממש כבר חודשיים הוא עומד לקרוא כמה עמודים, לעקוב רק אחרי המהלך, כי זה לא רק שזה קטן, אלא זה מתפתל בכל מיני כיוונים. כדי לעקוב אחרי הטקסט הזה, אתה צריך ממש מיומנות מאוד גדולה ולהכיר את הטקסטים, כדי לדעת לאן הם מושכים אותך, כי זה ממש דבר, אני חושב שזה מתוך כבוד והערצה לטקסט העברי, ככה אני מפרש את זה. לא הזכרתי כמובן, זה לא קשור לתחום שלי, אבל כל הדקדקנים שיש לנו באותה תקופה, אנשים כמו רבי דוד קמחי, יונה ג'אח, כל שעוסקים בדקדוק של השפה העברית. והיה להם חוץ מנוצות עוד אביזרים לכתיבה? הם בכלל לא השתמשו בנוצות, הנה, כבר אני צריך לתקן. האשכנזים השתמשו בנוצה, הספרדים לא כתבו בנוצה, הם כתבו מה שנקרא קולמוס, זה קנה מחודד. הסופרים הספרדים, הקלף נראה אחרת, האותיות נראות אחרות, הטכניקה של הכתיבה אחרת, ההלבנה של הקלף הייתה אחרת. יש לנו פה עולם שלם שנקרא בעצם פלאוגרפיה, זה העולם של הספר והטכניקה שלו, ובספרד זה היה שונה מאשכנז, למשל, או מארצות האסלאם. אז לא השתמשו בנוצה. בנוצה כתבו אשכנזים. מעניין. לפשט את זה. גם אפילו לקרוא את האותיות מהשורה, או לצייר שתי שורות ולכתוב בין שתי השורות האותיות. אתה לא רואה את זה, אתה לא רואה כתב יד אמיתי, ואתה מרים את הקלף מול האור, ואתה רואה את הסידורים שהם עשו הסופרים, לפני שהם כתבו אות אחת אפילו. מעניין מאוד. יש לנו מה ללמוד מהם. כן, וזה כל זה לפני המצאת הדפוס, כמובן, אם המצאת הדפוס גם זה משתנה הכל, אבל בספרד ופורטוגל הם דרך אגב בין חלוצות הדפוס העברי, בכל העולם, אז... טוב, יש עוד מישהו שרוצה לשאול? אני הייתי רוצה לשאול, ביחס לטווסים שמופיעים ליד המנורה והשופר, מה הם מסמנים? תראה, יש כל מיני סברות, אף אחד לא כתב שם מה הם מסמלים, יש כאלה שחושבים שזה חיי הנצח, יופי של גן עדן, יש כאלה שחושבים, אני, דעתי אישית, ויש חוקרים גם אחרים שמסכימים עם זה, שזה אלה הקרובים. הקרובים אתה מכיר מימי הביניים בתור מלאכים, בתור ילדים קטנים, פוטי כאלה, כמו ילדים קטנים עם כנפיים, אבל זה רק מימי הביניים, רק בערך מהמאה ה-12-13, גם באומנות הנוצרית וגם ביהודית. בעת העתיקה אתה לא תראה אף פעם את הארון או את המנורה עם קרובים בצורת ילדים. אז ציירו בעלי כנף, וזה שמופיעים כצמד משני צידי הארון או משני צידי המנורה, בעיניי זה הוכחה של קרובים. כתוב בעלי כנף, משוחחים, הם מסתכלים אחד על השני, כל מה שכתוב בטקסט המקראי נמצא בתמונה. אז לכן אני חושב שזה קרובים.
זה דעתי. מישהו שואל, מבקש כמה מילים על המחקר שהזכרת על המפתח לבית היהודי. תראה, זה תלמיד שלנו בפולקלור, אני לא שמעתי אותו אפילו מדבר על זה, הוא אמר לי, סיפר לי את זה על רגל אחת, והוא לא כותב אצלי, אצל קולגה שלי, פרופסור אגר סלומון, הוא כותב על התפיסה של המפתח בפולקלור היהודי הספרדי, והוא משווה את זה גם לפולקלור הפלסטיני, כי אנחנו יודעים שגם אצל פלסטינאים יש מין פולקלור דומה שנולד בדורות האחרונים של המפתח, שהם השאירו ביפו או בירושלים וכו', והוא משווה בין שני העולמות האלה. אני יכול לבקש ממנו, אם אתם רוצים, שפעם הבאה, שניפגש, הוא יגיד כמה מילים על המחקר. אולי יש לי רעיון, אנחנו נזמין אותו. כן, אולי תזמיני אותו, לדבר, כן. אחרי הסדרה. שמעתי אותו. מעניין שיש מספיק חומר לעבודת דוקטורט. זה בדיוק מה שאני אמרתי לו, אז זה כל הסיפור, בעמוד אחד אני גומר את זה, אז מה אתה עוד חוקר פה? אבל הוא בודק כל מיני סיפורים שמספרים, טולדו, כאילו זה טולדו, לא לחזור טולדו, אבל לשמור את המפתח, אני לא יודע, הוא מראיין אנשים ובודק גם כל מיני גרסאות כאלה, אז זה יותר מחקר של תרבות עממית אוראלית, מה שתמר עושה. אני אדבר עם אגר ואנחנו נזמין כן, אותי. אוקיי. טוב, אז תודה רבה לך, הרצאה מרתקת, ממש נהנינו. תודה לכל החברים שנמצאים איתנו, וכפי שאמרתי, מי שמתעניין בלדינו, אז יש פה מספר טלפון שלי, אז אפשר להיות איתי בקשר, ולהתראות בחודש הבא. חודש הבא זה כבר לפני פסח, אז נעסוק בהגדות, נראה לי. בהגדות, נכון, בהגדות מאוירות. בתחילת מרץ. אוקיי. טוב. אל תשכח את אגדת סרייבו. לא אשכח. אין סיכוי שנשכח. אפשר לשכוח אותה. פרופסור צבר יש לו ידע רב על אגדת סרייבו. שמעתי אותו. הספר. ידע רב. טוב לדעת. אגב, שתדעו, אגדת סרייבו, גילוי נאות, הייתי שגריר ישראל לבוסניה הרצגובינה, שהיא בירתה סרייבו, ובביקור, כשאביגדור ליברמן, שהיה שר החוץ, ביקר בסרייבו, היינו אצל ראש העיר, ובמשרדו של ראש העיר היה העתק תחת מבנה של זכוכית של אגדת סרייבו, וזה לא היה שם כי שר החוץ שלנו ביקר, זה שוכן אצל ראש העיר באופן קבוע. אז תדע לך שבבוסניה, אתה היית שגריר, אז אני אשמח לדבר איתך, אבל בבוסניה כל נהג מונית יגיד לך שאגדת סרייבו זה המונליזה שלהם. זה מספר אחד של בוסניה. ככה... לא הרשו לי לנסוע במוניות, אז לא שמעתי. אתה רואה, אני גרתי בסרייבו חודשיים, אז נסעתי הרבה. טוב. אוקיי, טוב. תודה רבה לכולם. תודה רבה, להתראות. תודה רבה. מאוד, כל טוב.